לגבי התיישבות באזור, לאלה שלא מכירים, אז יש לנו ככה להר לאט לאט נקודות התיישבות. יש לנו את מעלה הזיתים, יש לנו שני בתים פה באזור ברומא, ויש לנו את בית אורות שעכשיו בונים שם שכונה גדולה. יש לנו באזור הבודיס, וגם בתוך בית הקברות יש לנו שני בתים, שתי משפחות שגרות שם, והן גם מארחות. ויש לנו את ציפי, שהיא גם כן נמצאת פה, אני חושבת, לא יודעת. אז כדאי לדעת את הדברים האלה. וזהו, אנחנו עכשיו... בית החושן, שכחנו. לא, בית החושן בוודאי. פה יש לנו את בית החושן. כנראה בליל יום ירושלים, כן? אור לתפחת, יהיה עוד המשך פה בהר. כנראה אחר הצהריים סיור. זה התוכנית צריכה להסתגר סיור עם אביה כהן בהר הצופים. תפילה חגיגית פה בחושן, מיד על שר, שצופה על שרי ניקנור. ואז תהיה את ההרצאה של יונתן אוחנה על יחידת מצוף 247 שהחזיקה את כל ההר מ-48 עד 67.